מבזבזים שעות בחיפוש חנייה? מחפשים לזכור חנייה קבועה? כך עובד האתר שלנו, ובחינם. הקלידו את כתובתכם המדויקת. המערכת תאתר ותציג רשימה של חניות להשכרה בקרבתכם. תוכלו לעבור גם לתצוגת מפה. זו הכתובת שלכם, ואלו מיקומי חניות להשכרה המוצעות בסביבה. בחרו חנייה שאת פרטיה תרצו לראות, הרשמו לאתר וצפו בפרטים המלאים, הכוללים את מסלולי ההליכה אל החניות שבסביבתכם, פרטי החנייה, פרטי המזכיר ומרחק ההליכה. תוכלו גם לצפות בתצוגת רשימה. אם תרצו לקבל עדכונים למייל כאשר נוספות או מתעדכנות חניות בסביבתכם, הפעילו סוכן חכם. תוכלו להגיע לסוכן החכם שלכם דרך אייקון התפריט שבראש הדף. תוכלו להפעיל מספר סוכנים חכמים, למשל בבית ובעבודה, ואם יש לכם חנייה פנויה ואתם מעוניינים להזכיר אותה, מלאו את הפרטים. באפשרותכם להציע את החנייה לסחירות מלאה או לסחירות רק בחלק מימות השבוע ושעות היממה. אנחנו נהיר לשירותכם.